שלום לכולם, אנחנו היום לומדים את מאמר החירות, אנחנו בשיעור השלישי. היום נלמד על נושא מאוד מאוד חשוב, על מקום הבחירה שלנו, איפה יש לנו את מקום הבחירה, הבחירה החופשית, לפי מה שלמדנו בשיעורים הקודמים. אבל לפני זה נעשה חזרה זריזה מה למדנו בשיעורים הקודמים. בשיעור הראשון, בתחילת המאמר, הביא לנו את הציטוט מהמדרש, כתוב חרות על הלוחות, אל תקרי חרות אלא חירות, חירות ממה ממלך המוות. ואמר לנו שמה הקשר בין קבלת התורה לחירות ממלך המוות, ואחר כך גם כן מדוע כשחטאו איבדו את זה. הרי אם זה דבר נצחי, אז איך איבדו את החירות הזאת? ואמר, כדי להבין את זה צריך קודם כל להבין את המושג חירות. מה זה המושג הזה חירות? ואומר, בהשקפה כללית אנחנו רואים שזאת מילה מאוד מאוד מטושטשת. אם עכשיו נסביר אותה באופן גשמי, באופן רגיל, זאת אומרת, זה ההרגש הזה של החופשיות. ומצד אחד אנחנו רואים במציאות שאני לא יכול לחשוב שאין לי את החופש הזה להחליט על עצמי, אין לי את הבחירה הזאת, אני לא יכול לחיות אחרת אני אהיה מאוד מוגבל, ואני גם לא ארצה לעשות שום תנועה אם אני אחשוב שאין לי בחירה ולבחירות שלי אין משמעות. מצד שני, אנחנו רואים, האדם גם מסתכל שאם הוא יחקור בלמה הוא עושה את הדברים שהוא עושה, הוא כנראה יגיע לאיזשהו סיבה מסוימת שגרמה לו לעשות את הדבר הזה. למשל, למה הוא מתלבש כמו שהוא מתלבש? כי זאת האופנה, כי אחרת יצחקו עליו, כי אחרת הוא לא יקבל כבוד, או למה הוא מעדיף עבודה כזאת ולא עבודה אחרת? כי ככה ההורים שלו אמרו לו שיהיה לו יותר טוב. והאדם בעצם, אם הוא מסתכל בכיוון הזה, אז אין לו בחירה. מצד שני, אם אין לו בחירה, כאנשים דתיים, יהיה לנו קשה, אז על מה האדם מקבל שכר ועונש? אם האדם לא מחליט ואין לו בחירה, אז אי אפשר לשפוט אף אחד. גם את הרוצח הכי גדול, אי אפשר לשפוט אותו, כי מה הוא השם שהוא רצח? לא היה, גם ככה אין לו בחירה. הוא גדל בסביבה כזאת, גדל באיזה שכונת פשע, ולכן הוא רוצח. אז מה אנחנו מאשימים אותו? אז אולי צריך להרחיק אותו מהחברה, שלא יפגע בעוד אחרים, אבל על מה מאנישים? אם זה ככה. וגם מי שחי רק על פי החוקים של הטבע, גם לא מסוגל לחיות שאין בחירה, אומר בעל הסולם. למה? כי זה בעצם אומר שהוא נתון אך ורק לחוקי הטבע, שבעצם הוא, זה אומר שהוא פחות מהם, הוא פחות מהחוקים הפשוטים של הטבע, ואין משמעות למה שהוא עושה. כדי להבין את זה, אז יש לנו פה את שני הצדדים. צד אחד, אנחנו רואים במציאות שאדם הוא בלי בחירה. כל מה שהוא עושה קשור איכשהו לסיבה מסוימת שגרמה לו לעשות את אותו דבר. מצד שני, האדם לא יכול לחיות שאין לו בחירה והוא לא קובע, כי אין משמעות למה שהוא עושה. בין אם זה כאדם דתי, אז אין משמעות להקשר של שכר ועונש כלפי שמיה, כלפי הקדוש ברוך הוא. בין אם זה גם כן כאדם שאינו מאמין, אז אין שום משמעות למה שהוא עושה, והוא נתון לחוקי הטבע העברים, ובעצם הוא כלום. ואז בעצם למה לו לעשות תנועה במציאות? למה לו אפילו לקרב את האוכל לפה, אם גם ככה אין לו בחירה? אומר לנו בעל הסולם, כדי להבין את זה, אנחנו צריכים לראות במציאות, וזה העמקנו בשיעור האחרון, שיש ארבעה גורמים שהם גורמים להתהוות של דבר. יש ארבעה גורמים שהם משפיעים על כל דבר במציאות. נתן לנו דוגמה מאוד מאוד יפה מעולם הצומח, מהחיטה, ואנחנו משליחים את זה גם כן על האדם. מה הגורם הראשון? הסיבה הראשונית, והיא בעצם המשמעותית ביותר מצד הרגש העני, איך שאנחנו מרגישים אותו בהתחלה, זה נקרא המצא. המצא. מאיפה מגיע לאדם המצא שלו? מהמולדים שלו. זאת אומרת, מה שההורים של אותו אחד הם השכילו, בא אצלם כמושכל, אצלו זה בא כבר כנתון. המצא, אם אנחנו עכשיו נדבר בעולם הצומח על חיטה, זה החיטה עצמה. אומר לנו אחר כך, מחיטה, כן, לא יצא תפוח אף פעם, לא משנה איפה תשתול אותה.
יש תהליכים שקוראים בחיטה עצמה, זה כבר יהיה גורם הבית. זאת אומרת, החיטה עצמה עוברת תהליכים. אם אני עכשיו לא אשתול אותה בכלל, היא תרגב, תעלה מהעולם. אבל אם אני אשתול אותה באדמה, אז היא תעבור תהליך של ריקבון, הפשטת צורה, תלבש צורה חדשה, ועכשיו במקום חיטה אחת יכול להיות לנו 5 חיטים, 5 חיטים. עכשיו, זה שמהחיטה יצא תמיד חיטה, שהיא תפשוט את הצורה ותלבש צורה חדשה, אבל של חיטה, זה נקרא גורם הבית. אז גורם א' זה המצע עצמו, זה עצם הדבר, זה החיטה. גורם הבית זה התהליכים שעוברת החיטה, אבל היא תישאר תמיד חיטה. אבל היא יכולה להיות מחיטה אחת 5 חיטים, ומזרע אחד של חיטה יכול להיות גם 20. במה זה תלוי? איפה שתלנו אותה? אם נשתול אותה באדמה, עם דשן, אדמה טובה, אז יצא לנו גם 20 ו-30 חיטים מזה. אבל אם נשתול אותה באדמה טרשים, שיהיה לה קשה לצמוח, אז יכול להיות שהיא תצמח חיטה אחת. לא עשינו בזה כלום. לקחנו זרע אחד, צריכנו להוציא חיטה אחת, לא יצא לנו מזה יותר מדי. אז זה גורם הבית. איפה שתלנו אותה, זה כבר יהיה גורם הגימל. זה אותם, אותה סביבה שמשפיעה, הסביבה הקרובה ביותר שמשפיעה, על מה היא משפיעה? על החיטה, זאת אומרת, על המצע האלף. היא לא משפיעה על משהו אחר. מחיטה אף פעם לא יוצא תפוח. ויש לנו את הגורם הדלת. אז למדנו עכשיו 3 גורמים. גורם הדלת זה אותם תהליכים, אבל רחוקים יותר. זאת אומרת, זה שאיזה מפעל מסוים ישפוך חומר רעיל על האדמה, זה גם גורם שמשפיע על החיטה, אבל זה לא הגורם הישיר. זה לא המלחים שנמצאים באדמה, זה גורם חיצוני שמשפיע. אם ניקח עכשיו כנמשל לנו לבני אדם, אז יש את הגורם א', זה המצע, זה האדם עצמו. הוא נולד מהמולדים שלו. למשל, אם נטייה לקמצנות, לוותרנות, להיות אדם נעים עם הסביבה, להיות משפיע, להיות אוהב, כל אחד, והמצע שלו מהמולדים שלו. מאיפה הוא מקבל את המצע שלו? מההורים שלו, מהסביבה. יש את התהליכים שעוברים אבל עליו. יש את התהליכים שעוברים עליו, וזה לא עובר על מישהו אחר. אבל יש תהליכים בתוכו, זאת אומרת, גם כשהוא יעבור איזשהו תהליך, אז זה הוא שעובר תהליך. הוא לא מעלים את הקמצנות שבו, כן, בגורם הבית, אלא המצע שלו עכשיו עובר שינוי. חבר שלו שנולד עם מידת ותרנות, זה המצע שלו, שניהם יהיו בסביבה זהה, יכול להיות שהסביבה אצלו היא תוציא מהקמצנות שלו, הוא יהיה קמצן בלעשות עבירות, הוא ייקח את זה למקום טוב, והחבר שלו יהיה ותרן, והוא יוותר מלעשות מצוות. והם יהיו באותה סביבה, אבל הסביבה פעלה שונה, למה? כי הוא יש לו מצע כזה, והוא יש לו מצע כזה. ויש את הסביבה, זה מה, איפה אני חי, איזה ספרים אני לומד, מה אני מרשה לעצמי אפילו להסתכל באינטרנט. היום יש לנו המון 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 סביבה, שאנחנו נדבר עליה בעיקר בשיעור הזה, עד כמה, מה ההגדרה של סביבה, נדבר בשיעור הזה. לאן אנחנו הולכים, מה אנחנו בעצם מגדירים כסביבה. ויש את הסביבה הרחוקה, שזה למשל, שעכשיו יש מלחמה באיזשהו, בין שתי מדינות. נאמר, המלחמה שלנו היא פה, היא סביבה יותר קרובה. אבל נאמר, אוקראינה ורוסיה. האם זה משפיע עלינו? בעקיפין זה משפיע. למה? כי עכשיו הלחם מתייקר בגלל זה. אז זה משפיע עליי. אני צריך לעבוד קצת יותר, וגם הדלק קצת מתייקר, אז גם המשכורת שלי קצת מקבל יותר. יש איזשהו תהליכים שקורים, אבל תהליכים יותר רחוקים. זאת אומרת, יש לנו שני סביבות. סביבה קרובה, שתי סביבות, סביבה הקרובה והסביבה היותר רחוקה. סביבה הקרובה זה גורם הגימל, והסביבה היותר רחוקה זה גורם הדלת. עד כאן זה מה שראינו בשיעורים הקודמים. אם למישהו יש שאלה, בין אם זה כאן מוזמן עכשיו לשאול, כדי שנראה שכולנו סגורים לפני שאנחנו ממשיכים בשיעור הזה. טוב, אז עכשיו אנחנו ממשיכים לקרוא מהכתוב. אנחנו בעמוד שין ממדלת במאמר החירות, בהוצאה של הספר של אור הסולם, בספרים אחרים, אנחנו בכותרת בחירה חופשית, כן.
רב יכול לעשות סיכום בנקודות על ארבעת הגורמים? כן. אז ארבעת הגורמים, גורם הראשון, המצא, זה הגורם, המצא, זה בעצם מה שהוא מרגיש כעני, שמגיע אליו מהמולידים שלו. איך זה מגיע אליו מהמולידים שלו? זה יכול להיות שזה היה מושכלות אצל ההורים שלו, זאת אומרת, יכול להיות משהו פלאי. אצל אבא שלו זה, הוא לא יראה את זה, למשל יכול להיות שאבא שלו לא למד באוניברסיטה, לא עשה שום תואר, שום כלום. למה? כי אבא שלו, בכלל באותה תקופה, היה בשואה. אבל הוא אדם שמאוד מעריך השכלה, פתאום הבן שלו יהיה אחד כזה, שיהיה לו 1,000 תארים. מאוד מאוד יערך אנשים משכילים, כמה שפות הוא יודע, כמה זה... זה המצע שלו, שהוא מגיע מהמולידים שלו. יכול להיות שאבא שלו, הוא השכיל את זה, שצריך להיות אדם עקשן שעומד על שלו. אפילו שהוא לא לגמרי פעל את זה. אבל אצלו זה היה מושכל, כי הוא אמר, וואלה, כמה נדפקתי בחיים על זה שלא עמדתי על שלי. האדם צריך להיות כזה שעומד על שלו. וזו התפיסה והמחשבה שלו, וכשהוא ליד את הבן שלו, זה עיקר ההשכלה שלו, זה יעבור לילד שלו. והילד שלו יכול להיוולד ככזה. זה המצא. גורם הבית, זה התהליכים שהמצא הזה עובר. זאת אומרת, הדגש הוא שמי שעובר את התהליך זה אותו אדם. ואם שני אנשים אפילו יהיו באותה סביבה, וסביבה מסוימת, אחד הוא יעבור תהליך מסוים, וחברו יעבור תהליך אחר לגמרי, והם יהיו באותה סביבה, ואתה תגיד, רגע, איך זה? כי כל אחד יש לו מצא אחר. במשל, החיטה תמיד תהיה חיטה, היא תעבור תהליך מסוים, כן. היא תפשוט את הצורה שלה הקודמת, החיטה היא נזרעת באדמה, היא נרכבת, והיא לובשת צורה אחרת. זה גורם הבית. גורם הגימל, זה הסביבה החיצונית הקרובה. למשל, אתה גר במקום שמאוד מעריכים השכלה תורנית, אז אתה לאט לאט תרצה גם כן להיות כזה. או שיכול להיות שהמצא שלך דווקא גורם להתנגד לזה, זה גם יכול להיות. אבל כרגע זה יהיה, זה תהליך שאתה תעבור. זאת אומרת, אם במצא שלך יש, אני חייב להיות אדם שאני בוחר את הדרך שלי, ומאוד מאוד חזק בעצמאות הזאת, אז יכול להיות שתהיה בסביבה, תגדל בבית מאוד מאוד תורני, ואתה דווקא תתנגד לזה. כי זה יפעל על המצא שלך בצורה כזאת. שדווקא יגרום לך לחפש את הזהות העצמית שלך, ואפילו לא לרצות להיות כזה. אם ההורים הם הורים שהם נבונים ומשכילים, הם ידעו לתת לילד את הסביבה ולהגיד לו, אתה צריך להיות מי שאתה בתוך הסביבה הזאת. זאת אומרת, בוא תחפש להיות יותר מאבא, להיות שונה מאבא, אתה לא צריך להיות כמו אבא שלך. אתה צריך להיות שונה. יכול להיות שיש מישהו שהמצא שלו זה דווקא להיות זהה יותר. זאת אומרת, אנחנו צריכים לזהות, כל הורה צריך לזהות, מה התכונות ומה האופי של הילדים שלו, ולפי זה לדעת איזה סביבה לשים אותם, כי הם אלו שיושפעו בסופו של דבר. ואם הוא לא יכיר את התכונות שלהם, יכול להיות שהוא ישלח אותם לבית ספר מסוים, שזה לא יהיה להם טוב שם. יכול להיות שמישהו ישלח את הילד שלו לבית ספר לאומנויות, אבל הילד שלו בכלל ספורטאי. שגעו אותו בשכל, יגידו לו, אתה צריך לצבוע עם מכחול ולפסל ולעשות חמר. וזה יטמטם אותו. הוא בכלל רוצה לרוץ ולשחות ולזחול ולעלות על עמודים ולרדת ולעשות כל מיני דברים כאלה. אז זה יפעל לא טוב על המצע שלו. אז זה הסביבה, זה גורם הבית, זה שהמצע עצמו עובר תהליך, וגורם הגימל זה הסביבה הקרובה שהיא משפיעה על המצע שעובר את התהליך. אבל זה הסביבה הקרובה. הסביבה הקרובה היא מאוד מאוד חשובה. זה נראה בשיעור היום. וגורם הדלת, אז יש עוד סביבה, רק שהיא רחוקה יותר. זה תהליכים כלליים שקורים בעולם או בעיר שלך. אם עכשיו פתאום מחליטים איזשהו חוקים מסוימים שקורים בעיר, או כל מיני דברים שקורים, אז זה גם משפיע עליך, אבל באופן רחוק יותר. כן? עכשיו, אם תהיה ממשלה כזאת או ממשלה אחרת, זה לא ישפיע עליי. אני אמשיך לבוא לפה לפנות בוקר ללמוד, נכון? אבל זה כן משפיע משהו עליי בדברים אחרים. הסביבה הקרובה, החברים שלי, שהם קמים כל בוקר לפנות בוקר ולומדים את לימודים של בעל הסולם, אז מהם אני מתרשם, ולכן אני שם את עצמי בסביבה כזאת. אז זו הסביבה שיותר משפיעה עליי מאשר עכשיו, אם יגידו לי, כן חוק גיוס, לא חוק גיוס. אותי כרגע זה לא, כרגע זה כנראה לא כזה משפיע עליי. יש אנשים שזה סביבה יותר קרובה אליהם, עליהם זה יותר משפיע. אבל על כולנו זה משפיע באופן רחוק, כי עכשיו למשל, זה שיש פילוג בעם בין חרדים, ללא חרדים, אז זה כן משפיע עליי בצורה כזאת או אחרת, אבל זו השפעה רחוקה. היא לא השפעה קרובה. אני עדיין הלכתי היום לעבודה, כמו שאני צריך ללכת לעבודה,
הבאתי פרנסה הביתה, לימדתי את התלמידים שלי בבית הספר, אני בא לפה מעביר שיעור, זה לא הסביבה הקרובה. אם עכשיו היה קורה משהו רציני בסביבה הקרובה שלי, יכול להיות שזה היה גורם לי עכשיו לא להעביר שיעור, למשל. אז יש לנו סביבה קרובה, ויש סביבה רחוקה, ומשניהם אני מושפע רק מהסביבה הקרובה יותר. אנחנו עכשיו, אלונה, ראיתי את השאלות שלך, תוך כדי שיעור, שאנחנו נלמד את הלימוד מתוך בעל הסולם, זה בדיוק העיקר של מה שאנחנו נלמד היום. אלונה שואלת, מה ההגדרה של סביבה? ואלונה גם אומרת, רגע, עדיין יש נקודות פירוש של האדם. זאת אומרת, האדם, כן? האדם זה ההתייחסות שלו. אז איך הסביבה משפיעה שונה על כל אחד? אז אנחנו נראה בעזרת השם את התשובות לשתי השאלות האלה היום. אני בכותרת בחירה חופשית. אולם, כשאנו מסתכלים בארבעה הגורמים הללו, אנו מוצאים אשר הגם שכוחותינו חלשים מלעמוד כנגד גורם א' שהוא המצע. עם כל זה, יש לנו היכולת ובחירה חופשית להגן על עצמנו משאר שלושת הגורמים שעל פיהם משתנה המצע בפרטיות. ולפעמים גם בחלקו הכללי. דהיינו על ידי הרגל שקונה טבע שני כמו שנתבהר לאל. אז אומר לנו פה בעל הסולם. טוב, אז ראינו שיש ארבעה גורמים. אז למרות שבהרגשה באמת על הגורם א' על המצע, עליו ישירות אין לי מה לעבוד ואין לי מה לנסות לעבוד. זה דומה לזה שאני לא יכול עכשיו להחליט לאהוב מישהו. אני לא מכיר אותו, אני לא עשיתי כלפיו משהו, תאהב אותו או תשנא אותו. לא, אין לי עכשיו עדיין סביבה שאני יכול בכלל לדבר איתו על זה. אני לא יכול עכשיו להחליט ולשנות את גורם א' מצד עצמו, את המצע. בן אדם עכשיו למשל הוא מזהה את עצמו ככעסן. הוא לא יכול עכשיו להשתלט על הכעס שלו מצד עצמו, זהו, יותר אני לא אכעס. זה המצע שלו. הוא עכשיו יצטרך לראות שהוא יכול להשפיע עליו בשלושת הגורמים. הוא יצטרך להבין שהוא יכול לעבור תהליך בתוך האדם שהוא חווה את עצמו כאדם עם כעס. הוא יכול לשים את עצמו בסביבה כזאת שתעזור לו לכוון את הכעס שלו, הוא בכלל לא לכעוס. זה הוא יצטרך לעשות דרך מצע הגימל, דרך הגורם הגימל. אנחנו ממשיכים. זאת אומרת, את המצע שאנחנו מקבלים מהעליון שלנו, דרך אגב, ככה זה גם בעולמות. העולם, כן, הזיווג שמוציא עולם מסוים, הוא לא נעשה באותו עולם. עולם מעליו, ככה מסביר הרב, שלמדנו את זה, ככה הסביר הרב, שאומרים את זה גם בחוקים הרוחניים, שהעולם העליון, שם נעשה הזיווג בשביל העולם שמתחת. והעולם שמתחת הוא כבר מקבל את זה כאיזשהו משהו מובנה, שמשהו שהעליון שלו נתן לו, עם כל האיכויות שלו, עם כל האיכות שלו, שזה מגיע מהעליון שלו. אנחנו באות למד, והגנה זו משמעותה, שאפשר לנו תמיד להוסיף בדבר בחירת הסביבה שלנו, שהם החברים והספרים והמלמדים ודוגמתם. זאת אומרת, אומר לנו פה עכשיו, ראינו בשיעור הראשון שיש לנו הרגש שיש לנו בחירה, אבל מצד שני אנחנו רואים שכשאני חוקר בסיבות של מה שאני רוצה לעשות, אני רואה שזה קשור לאיזשהו משהו שכאילו מכריח אותי לעשות. בחרתי להתלבש ככה עם חולצה כזאת, עם כופתרת, כי בסביבה עכשיו אני נדרש להתלבש בצורה כזאת, כי יש לי איזשהו מעמד כזה או אחר, או אני מאפיין את עצמי בצורה כזאת, אז לכן אני מסתובב ככה. אז זאת הסיבה שגרמה לי. אז אני רואה שבעצם יש סביבה שגרמה לי לדבר הזה. זאת אומרת, אני כן מושפע ממנה. לכן אומר לנו פה, עיקר הבחירה של האדם זה הסביבה שלו. ואומר לנו, מה זה סביבה? חברים, ספרים והמלמדים. מלמדים זה מורים, זה הרב. אז זה אדם שאנחנו אותם רבנים, אותם אנשים שגדולים איתנו, שאנחנו מוכנים לקבל שהם מעלינו, ואנחנו מושפעים מהם. אם היה כותב את זה בעל הסולם היום, אז היה אומר גם כן, האנשים שאתה מחובר עליהם באינסטגרם, בטיק טוק, ביוטיוב, ובכל המדיה. זאת אומרת, הספרים היום מקבל משמעות גם כן של באמת מה אנחנו צורכים, מה הסביבה החיצונית שאני מרשה לעצמי להיות בה. יש לי למשל הגנה על הטלפון, וזה לא פרוץ, ואני אראה שם את כל העולם, או אין לי. אני מסכים לראות דברים מסוימים, איזה שיעורי תורה אני רואה. מה אני עושה עם המכשיר הזה? עם מי אני מדבר?
איזה תוכנות יש לי עליו, איזה אפליקציות יש לי עליו. זה גם חלק מהסביבה שעליה יש לי בחירה. זאת אומרת, הבחירה היא בסביבה שלנו. אפשר לראות כשעובדים עם אנשים על התמכרויות. קרתי פעם מישהו שהיה מכור לאלכוהול הרבה הרבה שנים. ואחד הדברים שכשהוא הלך להיגמל מזה, אז אמרו לו, אסור לך אפילו להיות במקום שפותחים בו בקבוק עם טיפת אלכוהול. אסור לך להיות שם. אתה יודע שבחתונה הזאת יהיה אלכוהול? תגיע לחופה, תברח. אתה יודע שבאירוע הזה, בסעודה הזאת, תפתחו, אל תהיה שם, אסור לך להיות. אסור לך להיות, זאת אומרת, מה אמרו לבן אדם בעצם? כן? אתה לא יכול עכשיו להפסיק פתאום, אבל אתה יכול להכריח את עצמך לא להגיע למקום כזה ששם מגרה אותך לשתות. מה היסוד של זה? היסוד של זה זה תפיסת המציאות שלנו. אנחנו תופסים את המציאות מהחוץ לפנים. באמת, מי אני? זה לא הלבוש החיצוני שלי ולא גם הגוף והבשר החיצוני שלי. מי אני? זה אני הפנימי שלי. זה ברור לכל בר דעת. אנחנו רואים גופה מתה, לא זה, זה לא כלום, זה לא אני. אבל אני כן רואה שאני מגורה מהסביבה החיצונית, וכך עובדת המציאות. מכיוון שכך עובדת המציאות, המציאות עובדת בדרך של גירוי. כן, המציאות לא מכריחה. המציאות לא מכריחה, אבל היא כן מגרה. ואנחנו רואים שהגירוי הזה, אנחנו מאוד מאוד מושפעים ממנו. לכן, אם אני עכשיו, יש לי עכשיו מודעות לזה שהסביבה כל כך משפיעה עליי, אז בדבר מקום הסביבה שלי, אני יכול לבחור. למשל, אם אני יודע שעם חברים מסוימים, אנחנו תמיד מגיעים איכשהו לדבר על לשון הרע, על אנשים אחרים שסביבנו. אז יש לי בחירה עכשיו, אם להיות איתם בכלל או לא. יכול להיות שעם אנשים אחרים, לפעמים מדבר איתם לשון הרע, לפעמים לא. יכול להיות שאני כן יכול להיות איתם במגע, כי אני מסוגל שמה, כן, זאת סביבה שאני מסוגל להגיד להם, שמעו, לא מתאים לדבר את הדברים האלה. למשל, שאני הייתי בצבא, אז היו סביבי כל מיני אנשים שקיללו כללות גסות. אני אמרתי להם, לידי לא מקללים. רוצים להיות בחברה שלי? לידי לא מקללים. הייתי הולך, פשוט קם והולך. הם היו יודעים לבד, ישראל נמצא, לא מקללים. אסור. לא שייך. למה? לא רציתי לשים את עצמי בסביבה כזאת. כי מה קורה לאנשים? שאפילו אנשים שיכלו שנים לעשות עבודה ולהיות בישיבות והכל, הם הולכים לגור במקום מסוים, עובדים בעבודות שעכשיו הם מתחככים עם הסביבה החיצונית, ולאט לאט פתאום רואים שמשהו נפגם בהם בשפה. פתאום חבר אומר להם, תגיד, ראית את המשחק של ישראל, לא יודע מה, ארגנטינה, ראית את זה, ראית את זה, ראית את זה, עשית את זה, עשית את זה. פתאום הוא גם רוצה. אפשר לראות את זה אצל ילדים, זה דבר קורה למשל. איפה שהילד, למשל, הוא חוגג בר מצווה, עובד בת מצווה, לפי הנורמה החברתית, זה מה שאחרי זה היא באה להורים שלה ואומרת לה, אני רוצה כזאת בת מצווה. זאת יצאה מתוך עוגה עם איזה ריקוד כזה או אחר, זאת היא טסה לחוץ לארץ, אבא, אני גם רוצה לטוס לחוץ לארץ לבת מצווה, למה? כי 100% מהבנות בכיתה, תשים איתם לחוץ לארץ לבת מצווה, אבל בבית הספר שזה לא הולך ככה, הבת לא חוזרת הביתה עם בקשה כזאת, למה? כי אין שום דבר שגירה אותה לזה. אני יכול לומר על עצמי, אני מעולם לא יצאתי מהארץ. אין לי כל כך רצון גם לצאת מהארץ. אבל אין לי ספק שאם הייתי עכשיו בסביבה כזאת, שכל שני וחמישי היו לחברים טובים ממש שקרובים אליי, אמרו לי, אתה יודע, חזרתי מטיפוס בהר הזה, וחזרתי מטיול פה, אני אוהב לטייל ואני אוהב את הדברים האלה, אני אוהב אקסטרים. וכרגע אני עושה את זה בארץ, רכב על אופניים פה, עושה שם דברים. אבל אם עכשיו היה לי חברים ששני וחמישי, אתה יודע, נסענו לסינגלים, במורזין, בצרפת, כל הזמן זה מה שהייתי שומע, אז הייתי גם רוצה להיות כזה. ואם אדם הוא במודעות, הוא צריך לשים את עצמו בסביבה כזאת, שהיא כמה שיותר, קודם כל לפי הערכים שלו. כן? אפילו אדם שחילוני, שמקשיב לשיעור הזה, עזוב אותך דתי. האם אתה שם את עצמך, כן? האם אתה פועל את הערכים שאתה מאמין בהם? רוב האנשים מאמינים בערכים של להיות אבא טוב לילדים שלו, או בעל טוב לאשתו בזוגיות, ורובם יעדיפו עכשיו לראות איזה מונדיאל וכדורגל, וזלזלו באותו זמן בקשר הזוגי שלהם. כן? למה? כי עכשיו הוא בסביבה שלו, ואם הוא לא יתעדכן ולא יראה את המשחק, אז מה ידבר עם חברים שלו למחרת בעבודה? על מה הם ידברו? כולם מדברים על המונדיאל, מה הוא יעשה?
או הרבה אנשים, למה הם מעשנים? למה הרבה אנשים מעשנים? כי יש הפסקת סיגריה. עובדים בסופר פה למה, אתה עושים הפסקת סיגריה, כולם יוצאים, מעשנים סיגריה. זה, אם לא, אין הפסקה. מה עושים בהפסקה? מעשנים. אז יכול להיות שמישהו לא ישן, אבל הוא ראה שזה כבר נהיה משהו חברתי. אז הוא ינסה. התחלה זה יגיע אותו, אחר כך הוא גם ימשך לזה. כי זאת הסביבה שעכשיו הוא הרשה לעצמו שהיא תשפיע עליו. ועכשיו מכיוון שאנחנו מגורים מהסביבה, אז נרצה או לא נרצה שמשפיע עלינו. כן. אם כן, איך השפעת הגירוי עובדת? בגלל שאני מבין שאם יש, אם יש לנו, יש לנו כל מיני התייחסויות שונות, אז יכול להיות שהגירוי יעבוד בצורה שונה. נכון. אז איך עובדת השפעת הגירוי? השפעת הגירוי עכשיו אפשר לראות, כן? שיהיה הרבה אנשים, הרבה ילדים באותה כיתה, כן? איפה שאתה למדת לפני שנתיים, נכון? לפני שנה. אני מאמין שיהיו חבר'ה שישנו, וחבר'ה שממש לא ישנו, נכון? למה? כי כל אחד יש לו את המצע שלו. אם מישהו גדל בבית, זה אני מאמין שלנו, אנחנו כאלה שאוכלים צבחוניה, אחו זה, והוא במצע שלו התמזג עם הרעיון הזה, אז זה דווקא יכול יותר לחזק, זאת אומרת, זה המצע. זה המצע. המצע הראשוני של האדם, זה קודם כל העיקר שקובע. אחר כך, ככל שאנחנו גדלים, אנחנו מוסיפים לעצמנו באמת התייחסויות. ואנחנו על ידי הרבה הרבה עבודה נפשית, אנחנו יכולים לפתח עוד זהות שלנו, וכבר כמו להתגלגל, כן? גלגול זה לא רק שאדם מת ונולד עוד פעם, על ידי עבודה מאוד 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 גדולה, הוא מסוגל לקנות טבע שני, זה נקרא. על ידי מה? על ידי הרגל. אם עכשיו הוא ייכנס למודעות מאוד מאוד חזקה, שזה הדבר הנכון שצריך לעשות, אז הוא יוכל כבר בחיים לעשות התייחסות מסוימת ולקנות, ואז בעצם הוא יהיה מזוהה עם ההרגל החדש הזה, שזה המצע שלו. ואז לפי זה, זה מה שעכשיו הסביבה תשפיע עליו, זה הגורמים שהוא יהיה. בעצם אנחנו לא חיטים. חיטה תמיד יש חיטה. בן אדם, הוא גם על ידי עבודה נפשית, הוא יכול לעשות שינוי כזה, שיהיה לו זהות חדשה למצע שלו. הוא בעצם מוסיף עוד זהויות על המצע, וזה לטובה ולרעה. יכול להיות שיהיה מישהו שיגדל בבית מאוד מאוד טוב, יקבל מצע מאוד טוב מההורים שלו, אבל עם הזמן הוא כל כך ישים את עצמו וידרדר לעוד סביבה ועוד סביבה ועוד סביבה גרועה, שאחר כך הוא יהיה גנב, אבל מהמולידים שלו הוא היה משכיל והכל, הוא היה גנב חכם. הוא היה תחמן. זאת אומרת, הוא השתמש במצע הזה, אבל בגלל שהסביבה, הוא שם את עצמו בסביבה כזאת, אז הוא עלול להוציא מעצמו בסופו של דבר דברים לא טובים. אבל אנחנו צריכים להבין, וכל פעם יש לנו משמיים מודעות לסביבה שלנו. ולפעמים מה שעד עכשיו לא ראינו בו כסביבה, פתאום אנחנו רואים בו כסביבה. שאנחנו, כי מה זה סביבה בעצם? כל דבר חיצוני שהוא מגרה אותי למשהו פנימי. זה סביבה. אבל כמו שאמרתי מקודם, יכול להיות ששניים יהיו באותה סביבה, כן? אפשר לראות את זה מאוד מאוד חזק. שניים יהיו באותה סביבה. אחד יגיד, למה אני כזה דתי חזק? כי כשהייתי קטן, ההורים שלי שלחו אותי לתלמוד תורה. יכול להיות אח שלו יגיד, אתם יודעים למה אני שונא דתיים? כי כשהייתי קטן, ההורים שלי שלחו אותי לתלמוד תורה. שניים גדלו באותה סביבה. אחד זה יסני אותו, ואחד לא. כי יש את המצע שלו, כן? יש את האופי שלו, שהיה צריך לראות אם זה מתאים לו, הסגנון הזה. יכול להיות שגם הוא נפגש עם מחנכים מסוימים, או כיתה מסוימת יכולה להיות גם כן אווירה שונה, כן? וכל אחד צריך לראות, כן? כשאנחנו מבוגרים, אז אנחנו בעצם צריכים להסתכל מה הסביבה שאנחנו שמים את הילדים שלנו. יש להם אינטרנט פתוח או לא? כמה זמן מותר להם לשחק במחשב? כל דבר כזה, זה סביבה שמשפיעה עליהם. אם אני מסתכל על העולמות, אני רואה שזה לא תלוי רק במצע, זה לא תלוי רק בזיווג, במה שמשפיע העליון, אלא זה תלוי גם איך שמקבל את זה התחתון. כלומר, מהו אותו הכלי של התחתון שמתקבל? מהו אותו הכלי? אותו הכלי, לא הבנתי. אותו הכלי שהתחתון מקבל על המצע שעושה עליון. העליון בעולמות, אנחנו רואים שהזיווג למשל הוציא את פרצוף אב, עשה גלגלת. עולם הציות יצא משג אחרי שבירת הכלים.
זה לא היה קשור לאצילות בכלל. זאת אומרת, עולם אצילות, פתאום, איך הוא נהיה? נהיה מהעניין שלו. הוא אפילו מקבל את כל הרצונות, את כל הסביבה, את כל המסכים, מה שנקרא, את כל ה... זה הוא מקבל מהעניין שלו. גם אחר כך, כשהוא מעלה ביקוש ורוצה אור, הוא גם מקבל מהעניין שלו. הוא לא יכול לקבל את זה שלא על סדר. תמיד הסדר לא משתנה. תמיד מקבלים מהעניין. אנחנו ממשיכים. בדומה לאחד, תן לנו עכשיו דוגמה, שירש קור חיטים, קור זה מידה, מידת נפח, מאביו, אשר יוכל לעשות ממידה קטנה זו עשירות גדולה, דהיינו, רק בבחירת הסביבה בשביל המצע שלו, שהיא אדמה פוריה, שיש לה כל המלחים והגלמים המחלקלים להחיטה במידה מלאה בשפע, וכן בהעבודה, לשבח את התנאים שבהסביבה, זאת אומרת, הוא יכול לדשן, להוסיף עוד דשן, שיתאימו לצורכי הגידול והצמיחה, כי החכם יעשה בדעת ויבחור אליו כל התנאים הטובים וימצא ברכה, והשחל, הטיפש, ייקח הכל מהמזדמן לפניו, ועל כן תתהפך לו הזריעה לקללה ולא לברכה. אומר פה בעל סולם, מי זה חכם? מי שלוקח ועושה בחירה נכונה של סביבה. מי זה טיפש? מי שלוקח מהמזדמן. אם זה במשל, אני אקח את זה לנמשל, בן אדם שמתחיל היום לשוטט ביוטיוב, מתחיל איזה סרטון, ואז קופץ לו עוד סרטון, ועוד סרטון, ועוד סרטון, ועוד סרטון. כל המזדמן, תביא, יש, הוא עושה סטנדאפ, תביא, בוא נראה את זה, הוא מפרק את זה. יש נטפליקס, יש פה, יש שם, שם, לא צדרה, לא דבר, לא דבר, לא דבר. כל דבר המזדמן, הוא מוכן עכשיו לצרוך. בסופו של דבר זה מטמטם אותו. למה? כי זה משפיע עליו. ויכול להיות שזה יהיה אדם אחר לגמרי, בגלל איזשהו משהו מסוים. אפשר לראות איך עולם החרדי כל כך מזדהק מהטלפונים החכמים. למה? כי זו סביבה מאוד מאוד נגישה, שבן אדם יכול להיות בחור ישיבה ואילוי והכל, ואם עכשיו הוא יתחיל להתעניין באיזשהו סדרות מסוימות, משחקי כדורגל כאלה ואחרים, זה יעיף אותו לגמרי. כי בסופו של דבר זה ייקח אותו לסביבה אחרת. ואם נדבר עכשיו בעומק, כן? אומר הרב, סביבה, כן? אז עד עכשיו דיברנו רק על הסביבה החיצונית כמגרה, כי זה מקום שכולנו נמצאים בו ומרגישים אותו. אבל באמת, הסביבה היא מגרה בתוכית ההרהור, וההרהור הוא בונה אותי. ולכן גם ההרהור הוא סביבה ביחס לאני הפנימי שלי, היותר פנימי שלי. זאת אומרת, על מה אני מסכים להרהר? אם עכשיו, למשל, היה לי מריבה עם מישהו, האם אני עדיין מחזיק את המריבה הזאת? איך היא עשתה לי ככה, והוא עשה לי ככה, ואני כל הזמן מערר בזה. אז פעם הבאה שאני אזמין אותו, אני גם אראה לו שאני נותן לו ככה, והוא ממשיך לערר בזה. המריבה כבר הייתה לפני שנתיים, לפני שלוש, לפני 20 שנה, והוא עדיין מערר במריבה. אז זה הסביבה שמשפיעה עליו. כי ההרהור הוא הסביבה הקרובה ביותר שלנו. זה באמת הסביבה הקרובה. רק העולם החיצוני, הוא מגרה אותנו להרהר על אותם דברים שהם אחרי זה משפיעים על מי שאני מזהה כאני שלי. אז ההרהור הוא גם סביבה. זאת אומרת, כל העולם, כל משהו שהוא בהרגשה שלי שהוא מחוץ לי וסביבה שלי, זה בוודאי, אני רואה את זה, אני חש את זה. אבל זה גם בתוכי יש סביבה. אני מחלק את זה, זאת אומרת, זה גם בתוכי אני מחולק לסביבה פנימית, כן? לאני שלי, ולסביבה שמשפיעה לאני שלי. על מה אני מרשה לעצמי להרהר ועל מה לא? הרי שכל שפחו ורוחיו, חזרנו לכתוב, תלויים בבחירת הסביבה להחיטה. אבל אחרי שהניח החיטה בסביבה שבחר, כבר נקבעת החיטה בצורה המוחלטת, בהתאם לאותו השיעור שהסביבה מוכשרת לתת. כן הנידון שלנו, כי אמת הדבר שאין חירות לרצון, אלא מתפעל מארבעת הגורמים האמורים. באמת אומר לנו, אין חירות מוחלטת לרצון. אז איפה כן יש לי בחירה? בתוך ארבעת הגורמים, בוא נראה איפה הבחירה שלך. אז יש לי בחירה או אין לי בחירה? כן. יש לך בחירה, אבל אתה לא יכול להיות, לבחור להיות נמלה, לבחור להיות עציץ. יש את המצע שלך, נולדת עם נשמה של בן אדם. ויש את עוד את שלושת הגורמים שמשפיעים על המצע שלך, ובמסגרת הזאת הבחירה שלך, ובמסגרת הזאת התהליכים שאתה עובר. הוא מוכרח. לחשוב ולעיין כמו שהם המציעים אליו בלי שום כוח לביקורת ושינוי כמלוא נימה, כדוגמת החיטה שכבר מונחת בסביבה.
אולם יש חירות לרצון לבחור מלכתחילה בסביבה כזו, ובספרים ובמדריכים כאלו שמשפיעים לו שכליות טובות. זאת אומרת, יש את המצע שלך, אבל יש לך בחירה לבחור את הספרים שלך, שמהם אתה משכיל, לבחור את המדריכים שלך, זאת אומרת את אותם מורים, רבנים, מחנכים, אנשים שאתה נותן להם כבוד, אנשים שאתה מחשיב אותם כגדולים ממך. אין? כמו בן אדם עכשיו, הוא חולה, הוא הולך לרופא, הוא מקשיב לאיזשהו רופא מסוים, שאומרים לו שהוא רופא מומחה. למה הוא מקשיב לו? כי אומרים לו, זה רופא מומחה, אז אני מתפעל ממנו. אז עכשיו אני אעשה החלטה כזאת או אחרת, לפי אותו רופא מומחה. אותו דבר, בן אדם שמבין שהוא צריך פה להתקדם מבחינה תורנית, מבחינה בקרבה שלו להשם, הולך לרב, כמו הרופא מומחה, ועכשיו הוא מודרך על ידי רב, והוא צריך עכשיו לקבל את אותם, את אותה הדרכה של הרב, וממנו יתפעל, ואם הוא יעריך אותו, ויהיה חלק ממנו, אז בעצם הוא נטע את עצמו עכשיו בסביבה של רב כזה שמדריך אותו, ואז יש לו סיכוי לצאת ולהתקרב יותר להשם. או איזה ספרים אתה קורא? או אמרנו, בימינו זה, מה אתה צופה באינטרנט? איפה אתה מרשה לעצמך לשוטט ולצ'וטט? ואם לא יעשה זאת, אלא מוכן לבוא בכל סביבה המזדמנת לפניו, ולקרוא בכל ספר שנופל לידיו, שמשום זה ודאי ייפול בסביבה רעה, הוא יבלה זמנו בספרים שאין בהם תועלת, שהם המרובים ויותר נוחים לפניו, שמתוך זה נעשה מוכרח להשכלות גרועות ורעות, המביאות אותו לחטוא ולהרשיע. ודאי אנוש יענש, לא מטעם המחשבות והמעשים הרעים, שאין לו בחירה עליהם, אלא מטעם שלא הוא בחר להיות בסביבה טובה, כי בזה ודאי יש בחירה כמבואר. זאת אומרת, על מה אדם יש לו בחירה? יש לו בחירה באיזה סביבה לשים את עצמו. שואלת פה אלונה, או, מוסיפה אלונה שאדם צריך גם לעשות סדר ניקוי בוואטסאפ, נכון? כל מה שתקשורת שלו. מה הכוונה? שואלת, מה הכוונה? אולם יש חירות לרצון. זאת אומרת, אומר שאמת הדבר שאין חירות לרצון, אולם, זאת אומרת, אין לו חירות לצאת מאותם ארבעת הגורמים. אבל עכשיו, אחרי שהבנו, כן? עכשיו, אחרי שהשכלנו בשיעור הקודם וראינו מה ארבעת הגורמים שהם מהווים את האני שלנו, אז אני עכשיו יכול לראות שיש לי חירות במקום מסוים. איפה החירות שלי? מה הסביבה שאני שם? החירות היא חירות ממלאך המוות, חירות מהרצון העצמי שלי, שכל מה שהאדם הגיע פה לעולם, זה כדי להידבק בהשם. מה זה להידבק בו? אז ראינו את זה כבר במאמר מתן תורה, מאמר הערבות. דבקות זה השוואת הצורה. להיות בצורה כמו של הבורא. הבורא, בצורה הגבוהה שלנו, בתפיסה הגבוהה שלנו, אותו הוא המשפיע. אז אנחנו צריכים להיות גם כן משפיעים כמוהו. זה נקרא השוואת הצורה. אז ממה אנחנו צריכים להיות בחירות? ממלאך המוות. זאת אומרת, מאותה תפיסה אנוכית שהיא המלאך המוות שלנו. אותה תפיסה של האנוכיות שלנו, להיות בחירות ממנה. מזה אנחנו צריכים להיות בחירות. אז יש לנו את היכולת לבחור בסביבה הזאת. שנה שעברה, בסוף שנה, הביא לאחד התלמידים ספר מתנה על תקשורת שכתב מיכה גודמן. שכחתי את השם של הספר. הוא מביא שם דבר מפחיד. הוא כתב את הספר הזה באור 2020-2021. וכשקראתי את זה, זה הסביר לי קצת על הכיתוב וההפגנות שיש בין ימין ושמאל. הוא מסביר שקודם כל הוא גם דתי, אז הוא מסביר, קודם כל הוא מראה שאפשר לראות בגמרא, כן? שהגמרא מראה לנו את כל הצדדים. זאת אומרת, אפילו צד שלא נפסק להלכה, אנחנו לומדים אותו. אנחנו לומדים הכל, אנחנו מסתכלים על כל הצדדים של הדבר, ואחר כך אנחנו יודעים מה הפסיקה ההלכתית. אנחנו לומדים המון המון לפעמים דברים שמקרים מסוימים ושלא נפסקים. והוא אומר שבעבר עדיין היה הקשבה אחד לשני, כי בעצם קיבלנו מידע גם כן למה השני חושב כמו שהוא חושב. והוא אומר, עם הטכנולוגיה שלנו היום, ואיך שגוגל ופייסבוק וכל החברות האלה כל כך מהנדסות ומשפיעות לנו על התודעה ברמה קיצונית. על מה הוא אומר? הוא אומר בעצם, איך הם עובדים?
אתם יודעים, יש משפט שאומר, כשאתה מקבל משהו בחינם, ואתה לא מבין מה המוצר פה, כן? על מה משלמים פה? תדע שאתה המוצר. אנחנו המוצר של גוגל. למה? הוא מרוויח כסף מאנשים שמוכנים לשלם לו על פרסומת, ואתה עסוק בלקבל פרסומות כל היום. חיפשת משהו על ביטוח לרכב, תקבל 1,000 הודעות וביוטיוב יקפוץ לך 1,000,000 פרסומות, אם אין לך יוטיוב שאתה חוסם אותו, על פרסומת לרכב. קיבלת משהו זה, וזה משפיע עלינו. עכשיו הוא מביא שם בספר משהו מאוד מאוד חזק, שבעצם, מכיוון שהם, העניין שלהם, הם רוצים להשאיר אותך כל הזמן במכשיר. הם כל הזמן רוצים להשאיר אותך. פייסבוק רוצה שכל הזמן תתשוטט מאיש לאיש, מאדם לאדם. היוטיוב רוצה שכל הזמן תעבור מסדרה לסדרה, מתוכן לתוכן, מתוכן לתוכן, ותישאר שם. אז איך הוא עושה את זה? הוא רואה שחיפשת משהו, אתה מחפש על שיעורי תורה, אתה פתאום קופץ חמה לשיעורי תורה, מחפש על לימוד קבלה, קופצים חמה לרבנים שלמדים קבלה, כתבת שער הכוונות, ראית שיעור של הרב שלך, פתאום קופצים לך גם אחר כך הרבה רבנים אחרים. למה? כי האלגוריתמים שלהם עובד על זה שרוצים שאתה תישאר כל הזמן בצפייה. איך הם ישאירו אותך כל הזמן בצפייה? אם הם יראו לך כל הזמן דברים שאתה מתעניין בהם. והוא אומר, כזה דבר, למה יש כיתוב כל כך בין ימין ושמאל ובארצות הברית בין הדמוקרטים לרפובליקנים? הוא אומר, עשו סקר, סקר. בשנות ה-90, כמה בן אדם מסוגל בארצות הברית, בין שתי המפלגות שמה, כמה בן אדם הוא שונא את הדעה של השני, זה היה שמה על סביבות ה-75%. בסקרים האחרונים של השנים האחרונות, זה על 98%. זאת אומרת, יש שנאה בין מחנה ימין לשמאל, תיקח את האדם הממוצע בין המחנה הזה, אדם שהוא באמת ימין, אדם שהוא באמת שמאלני, יש שם שנאה של 98%. הוא לא היה מסוגל להקשיב לו, הוא לא היה מסוגל לשמוע, הוא לא היה מסוגל לקבל ממנו, הוא לא ירצה לראות אותו. על עצם זה שהוא רק יודע שהוא שמאלני, והוא ימני, הוא כבר אסנא אותו. הוא שמאלני, הוא יודע שהוא ימני, הוא כבר אסנא אותו. הוא אומר, למה זה? כי אנחנו פחות ופחות שומעים את הצד השני. בן אדם הלך וחיפש חדשות בערוץ 13, מה יוטיוב הראה לו כל הזמן? ערוץ 13. וזה יהיה הסביבה שלו. הוא כל הזמן יהיה מה? ניזון ממנה. ואם הוא כל הזמן ניזון ממנה, זה כל הזמן הדעות שלהם, והמחשבות שלהם, והתפיסות שלהם, ולאט לאט, הוא עכשיו ייפגש עם אח שלו, על שולחן שבת, הוא כל הזמן צופה בערוץ 14, הוא צופה בערוץ 13, הם מתנגשו. עכשיו, הם יכלו, כן, היו נפגשים לפני 15 שנה, שניהם היו אותם אנשים, היו יותר ימינים, יותר שמאלנים, אבל ככל שהם ניזונים יותר ויותר ויותר ויותר, ושומעים את זה, יותר ויותר, בוא נעשה הזוי, הוא שומע על פיגוע, אחד, שמאלני שומע על פיגוע, מה הוא אומר? אנחנו לא צריכים להתיישב שם. זה בגלל שאנחנו מציקים למחבלים, ובגלל זה הם מרגישים מדוכאים. הימני שומע, אז הוא אומר, בוא נעשו לנו שהם יחיו פה דקה אחת. כולם מחבלים. והוא שומע, הוא ניזון מזה, הוא ניזון מזה. ואין סיכוי להיפגש בכלל. מה ראיתי בדבר? מה הראיתי פה? כמה הסביבה שלנו, ומה שאנחנו עושים, זה בסופו של דבר משפיע על הזהות שלנו. נרצה או לא נרצה. תהיה בסביבה מסוימת, שידברו בה בלשון לא נקייה, כמה שאתה תחשוב שאתה חזק, זה ישפיע עליך. עכשיו, בשלב מסוים בחיים, יכול להיות שאם המצע שלך הוא אחד כזה, שאתה באמת קנית לפני זה, איזשהו אני מאוד חזק, אז זה דווקא יחזק אותך, אבל אתה תצטרך להתרחק מהם, תצטרך לעשות איזשהו הבדלה מאוד מאוד ברורה, כדי שזה לא ישפיע עליך. כי אם עכשיו זה החברה שלך, ואיתם אתה רואה אותם כחברה של חברים שלך, אז אתה תרצה להיות איתם, כאילו. ומה זה חברות? זה השוואת הצורה, כן? זאת אומרת, בדעות. ולכן, בן אדם צריך לראות איזה סביבה הוא שם את עצמו. נקרא את הפסקה האחרונה, אחר כך עוד ניתן עוד זמן לשאלות. פסקה האחרונה להיום, לא במאמר, אנחנו בפסקה ל-ב'. וכן המתאמץ בימי חייו, הוא בוחר בכל פעם בסביבה יותר טובה. הרי הוא ראוי לשבח ולשכר. זאת אומרת, האדם כל הזמן צריך לראות שהוא שם את עצמו בסביבה יותר ויותר טובה. הוא צריך, עיקר החשבון נפש שלנו צריך לעצור, כי אם האדם עכשיו יגיד לעצמו, רגע, אני אעשה חשבון נפש רק אם כעסתי או לא כעסתי. הוא לא יצליח. למה הוא לא יצליח? כי אם במצע שלו הוא כעסן, הוא לא יצליח. הוא צריך לראות עד כמה קראתי או שמעתי שיעור על זה שהכעס הוא מזיק.
שם צריך להיות חשבון הנפש שלו. וגם כאן, לא מטעם מחשבותיו ומעשיו הטובים הבאים לו בהכרח בלי בחירתו, אלא מטעם התאמצותו לרכוש לו סביבה טובה, המביאתו לידי המחשבות והמעשים האלו. וזה שאמר רבי יושע בן פרחיה, עשה לך רב וקנה לך חבר. שהאדם, כמו שאמרנו מקודם, צריך לבחור סביבה שזה הרב והחברים שלו והספרים שלו, וכל מה שהוא מתפעל ממנו זה הסביבה שלו. רצית לשאול? טוב, אז נסכם בקצרה. מה? כן. דברי למיקרופון שישמע אותך. לשנות סביבה, אז האם זה יכול לבוא בקלות? כאילו, האם זה קל לשנות סביבה? אז קודם כל אנחנו רואים שלשנות סביבה זה דבר קשה. זה דבר קשה, כי האדם, כמו שאמרתי מקודם, נוח לו איפה שהוא נמצא, איפה שהוא מצוי. אם זה נותן לו תענוג, אז מאוד מאוד נוח לו. אם עכשיו אני אתן לילדים שלי למשל, בלי הגבלה במחשב, בזמן מחשב, בלי הגבלה, סרטי, הכל, הכל בלי הגבלה, אז עכשיו אני אגיד לילדים שלי עכשיו, אתם תבחרו אם רק מצד עצמכם, אני לא מחליט כלום, תבחרו כמה זמן אתם מסוגלים לראות, כמה לא. אז סביר להניח שזה יהיה הרבה יותר ממה שאני הייתי בוחר להם. כי קשה, כי כבר התענוג נמצא. כשהתענוג נמצא, זה הרבה הרבה יותר קשה. ולכן, זה מאוד מאוד קשה. לכן, ככל שהאדם הוא יותר קטן, הוא לא בוחר את הסביבה שלו. את לא בוחרת לאיזה בית ספר את הולכת. אני בחרתי לך. למה? כי אני עכשיו אחראי על החינוך שלך, ואחראי על איזה סביבה לתת לך. ועשיתי, בדקתי מכל בתי הספר פה, וראיתי לנכון שזה הכי יתאים מכל בתי הספר פה. יכול להיות שאם היה עוד בתי ספר ואחרים יותר טובים, אז היית למדת שם. והיה לה חברות אחרות, חברות שונות. וגם בתוך זה, אם לא לכל החברים, או כל הזה, אם אני יודע על החברה מסוימת, למשל ששם יש אינטרנט פרוץ ומשחקים בלי סוף והכל. טוב, אני אגיד לה, תגידי לי, אני רוצה ללכת לשם. אני אגיד לך, לא. איך זה לא מתאים? למה? כי זה סביבה. עכשיו, ככל שהאדם גדול יותר, אז גם לא קשה לשנות סביבה. גם לאנשים מבוגרים, גלה לכם סוד, גם קשה להם לשנות סביבה. למה? כי יש להם בזה תענוג. אבל אנשים מבוגרים, הם כבר אחראים על עצמם. הם כבר יש להם דין חינוך לעצמם. וכאן, ככל שהאדם הוא יותר מודע ומוכן לשלם, זאת אומרת, לשלם מחיר של תענוג כזה או אחר, אז הוא יצליח יותר. ככל שהוא יהיה פחות, אז פחות. אנחנו מאמינים שמשמיים הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד את ההזדמנויות בהשגחה העליונה לעשות את הבחירות הנכונות של הסביבה שלו. משמיים אנחנו מאמינים. וכל אחד יש לו את האגם אדם שעכשיו, כי בעצם מה השאלה יכולה להיות? מהו השם שהוא בחר סביבה כזאת? הרי יש לו את הסביבה הקודמת שהוא בחי, ולכן הוא בוחר את הסביבה הזאת. אז אנחנו מאמינים שלמשל, גם אדם חילוני, היום הוא לא חי בבועה רק של חילוני, הוא פוגש גם אנשים דתיים, זו סביבה שמגרה אותו רגע. למה הוא מוכן, האדם החילוני צריך לשאול את עצמו, למה הוא מוכן לוותר על יום בשבוע לא לעבוד, מוכן לשים על עצמו כיפה, לגדל ככה שיער כזה שאולי פחות מציק לו, ללכת עם ציצית, לעשות כל מיני דברים כאלה, מה יש בזה? ופתאום זה צריך לעורר אותו למקום, שאולי יש משמעות, ואז הוא יצטרך להגיד לעצמו, טוב, בסביבה שלי, אני לא יכול לשמור תורה ומצוות, אני לא יכול בכלל לברר מי זה השם יתברך, או מה זה התורה הזאת. הוא יצטרך עכשיו לבחור סביבה אחרת, כדי לעשות תהליך מסוים. אז הסביבה שלו צריכה להיות, במקום להפסיק לראות כדורגל בערב, במה שהוא רואה בטלוויזיה, הוא יצטרך ללכת לראות שהוא רואה תורה. זה הסביבה שהוא יצטרך לשנות. אז גם יהיה. אז באמת, לשנות סביבה, שם המקום הבחירה שלנו, כי בסופו של דבר, זה מה שמשפיע עלינו, וזה מה שמגרה אותנו, וזה דבר קשה, כן? זה לא דבר פשוט. מה גורם לאדם לשנות סביבה? מה גורם לאדם לשנות סביבה? אז אמרנו עכשיו, שהוא במודעות למקום שלו. הוא צריך להיות במודעות כזאת או אחרת, למקום שלו, כדי לרצות להשתנות, כן? למשל, הוא עכשיו במודעות לזה שזה נוגד לו משהו ערכי בתוכו. למשל, הוא עכשיו
מאוד מעריך בעולם הערכים שלו, האדם צריך להיות סבלני. והוא מגלה שהוא כעסן. אחרי זה הוא צריך להגיד לעצמו, רגע, אני רוצה להפסיק לכעוס. האם הוא יצליח? מעצם זה שהוא יגיד? לא. אבל הוא יצטרך לשים את עצמו בסביבה שתוציא ממנו פחות כעס. למשל, יכול להיות שהוא עובד כנהג אוטובוס ומעצבן אותו, הוא כל היום על הפקקים. אז הוא יצטרך לא להיות נהג אוטובוס, הוא יצטרך ללכת סביבה. כי זו סביבה שמגרה אותו לכעס. כרגע, האם כל הנהגים כועסים? לא, לא. אבל כרגע זאת סביבה שמוציאה ממנו כעס, או הוא יצטרך, זה ברמה חיצונית יותר, ברמה פנימית יותר, הוא יצטרך ללמוד כמה עוד על הכעס, כי הוא הבין שהכעס זה לא טוב לו. מאיפה הוא הבין שהכעס לא טוב לו? זה בהשגחה, הקדוש ברוך הוא יראה לו שפתאום אשתו תעיר לו על זה, והחברים שלו פתאום איזה חבר יגיד לו, תשמע, אני לא יכול להיות איתך יותר, אתה כזה כעסן, לא מתאים. הוא יראה שחברים לא מזמינים אותו לצאת איתם ולהיות איתם, והוא חבר כזה, ואין לו חברים. אז הוא יחקור בעצמו למה אין לי חברים, כי אני כועס כל הזמן. אז הוא יצטרך אחר כך לעשות עבודה על הכעס. כדי לעשות עבודה על הכעס, הוא יצטרך לשנות סביבה. מה זה סביבה? אמרנו גם ספרים ולרבנים, ילך לשיעורי תורה שילמד על זה. וככה בעצם הוא יוכל להתקדם עוד ועוד. חזק וברוך, עד כאן להיום. שיעור הבא, אנחנו נראה את נמשיך על החיוב שבבחירת הסביבה הטובה. כבר נגענו גם בחלק מהשיעור הבא, תוך כדי השאלות, אבל מה שראינו בשיעור הזה, זה איפה יש לנו בחירה. עד כאן להיום, תודה רבה לכולם.